אני בחרתי היום לעסוק לעסוק בהפטרה, להיכנס לפרשה דרך ההפטרה. ההפטרה, כמו שמובא כאן בשורה הראשונה, מפטירים משבת זה, רניע קרה וענייה סוערה. בסדר? רניע קרה וענייה סוערה. ההפטרה של רניע קרה לא ילדה, נוהגים להפטיר איתה גם את פרשת כי תצא. פרשת כי תצא, אז רואים את רניע קרה, ופה תלוי גם במנהגים, תלוי גם במנהגים, אבל נוהגים, האם נוהגים להצמיד את ענייה סוערה לרניע קרה או לא, תלוי במנהגים בהלכה. מכל מקום, בנוח, ההפטרה היא רניע קרה לא ילדה, פצחי רינה וצחלי לא חלה, כי רבים בני שוממה, מבני בעולה, אמר השם. הפטרה ידועה, קצרה, מישעיהו, ותמיד ההפטרה קשורה לפרשה. צדוק דרך ההתבוננות בהפטרה, ולמה הצמידו אותה לפרשה, הוא רוצה להבין יותר לעומק את העניין של נוח, או אם נגיד את זה בתמצית, הקשר בין נוח לבין נחמה. הוא אומר כך, השייכות לפרשה נראה רק הפסוק כימי נוח זאת לי. לכאורה במבט ראשון נראה שכל ההקשר שעשו פה הוא רק הקשר לשוני. אני מזכיר שבסוף פרשת בראשית נאמר שנולד נוח ללמך, ולמה הוא קרא לו נוח? כי הוא אמר, זה ינחמנו ממעשינו, מעצבון ידינו, מן האדמה אשר עררה השם. זאת אומרת, כבר בהסברה של התורה, את שמו של נוח, יש משמעות של נחמה, לא כל כך ברור לנו למה לא קראו לנוח נחמן, או נחום. בסדר? למה נוח? נוח מלשון מנוחה. והתורה מנמקת את זה, זה ינחמנו. ממעשינו מן האדמה הזו, אז רואים שכנראה יש קשר בין מנוחה לבין נחמה, שזה קשור לנוח, לנון חטא הזה, הוא לא כל כך ברור לנו איך זה עובד, אבל זה לכאורה הקשר הבסיסי גם שקוראים את הפשט. הפסדוק הולך עם הקו הזה, ואומר, והשייכות לפרשה נראה, רק הפסוק, כי מנוח, זאת לי עוד, שזה המילים בהפטרה. לכאורה בחרו את ההפטרה הזאת, כי נסגרים במי נוח. מי נוח זה מינוח אחר למבול. אך עניין שתי, לכאורה זה נראה קשר, אך עניין שתי נחמתות אלו, הם מפרשה זו. בנחמת רניע קרא לו ילדה, כי רבים בני שוממה וכולי, ומה יועיל נחמה זו? דהיתה בשיר השירים רבה, צדיקים העמידה לי בחורבנה, יותר מצדיקים שהעמידה לי בניינה, עיין שם. מה יועיל אחר שאנו רואים שהדורות הולכים ומתמעטים? וכן מה יועיל יהודי הנביא בנחמת ענייה סוערה, והרי אנו רואים שכבר אמר זמן רב ועדיין לא נושן. שאלות שמעלה רב צדו כאן הן שאלות מאוד מעניינות בדרך כלל, רב צדוק הוא מביא את הוא בוחר במה להתמקד, הוא מביא מדרש, הוא שואל שאלות על המדרש ועל הפשט, או רק על המדרש או רק על הפשט, ומשם נכנס להסביר את העניין המהותי שהוא רואה בפרשה או במדרש עליה. כאן, תשימו לב, הוא עושה דבר מאוד מעניין. קודם כל, הוא נתפס על הפסוק הזה, כימי נוח זאת לי עוד, שנמצא בהפטרה, ואז הוא מראה שתי נחמות. נחמה אחת, רניע קרה לא ילדה, ונחמה שנייה, ענייה סוערה לא נוחמה, הנה אנוכי מרביץ בפוך הבנייך והסתתיך בספירים. הנה, ענייה סוערה לא נוחמה. עתי הנחמה שלך, הנה אנוכי, ענייה סוערה נוחמה, הנה אנוכי מרביץ בפוך והסתתיך בספירים. אלו שתי הנחמות שהוא מדבר עליהן. אך עניין שתי נחמות אלו הם מפרשה זו. פרשה זו הכוונה, זאת אומרת, יש יסוד לשתי הנחמות, רניע קרה ולענייה סוערה, יש להם יסוד בפרשה שלנו. עכשיו הוא מתחיל להסביר, נחמת רניע קרה,
כי רבים בני שוממה מבני בעולם הר השם. ומה יועיל נחמה הזו? מה זה שווה? דהית הצדיקים העמידה לי בחורבנה, אותם צדיקים שעמידה בנייני הישום. מה יועיל אחר שאנחנו רואים שהדורות הולכים ומעטים? זה קושייה אחת, בכלל לא קושייה טקסטואלית. זה כאילו פה הוא שואל שאלה, מה זה שווה? זאת אומרת, הוא אומר, הנביא אומר לנו, אני עקרה לא ילדה, פצחי רינה וצהלי לא חלה. למה? ומה אתה מנחם אותנו? כי רבים בני שוממה, מבני בעולה אמר השם, רבים בניה של כנסת ישראל, השוממה שנמצאת בגלות, יותר מבני בעולה, כביכול יותר מבבל, יותר מכל העמים אחרים. וזה מה שמובא, שורה שלישית בשיר השירים לרבה, צדיקים העמידה לי בחורבנה, בזמן שהיא עקרה, יותר מצדיקים שהעמידה לי בבניינה. רבים בני שוממה בחורבנה, מצדיקים שהעמידה לי בבניינה, בני בעולה אמר השם. אבל רב צדוק על זה מקשה לא טקסטואלית, הוא אומר, מה זה שווה במרכאות? מה יועיל? אחר שאנחנו רואים שכמה שלא העמיד הצדיקים, וכמה שהתורה התפתחה בגלות, אנחנו רואים שהדורות הולכים ומתמעטים, כמה שאנחנו מתקווים יותר לגאולה, רק נהיה יותר רע. וכן מה יועיל? יעודי הנביא בנחמת ענייה סוערה. והרי אנו רואים שכבר עבר זמן רב, ועדיין לא נושנו. תראו איזה קושייה. רב צדוק כותב את הדברים, 10-20 שנה, לפנת 1900, הוא נפטר ב-1900 רב צדוק, במעבר בין המאה ה-19 למאה ה-20, ב-1900 הוא נפטר, 3 שנים אחרי זה הרב זצ"ל עלה לארץ. 6 שנים אחרי זה הרב זצ"ל כתב את מאמר הדור. תראו את הקושייה, היא בכלל לא קושייה טקסטואלית או עיונית או קושייה ליטאית ממקום למקום, הוא אומר, הפרשה פרשת נוח, הדביקו לה את ההפטרה, רני עקרה לא ילדה וענייה סוערה לא נוחה. כנראה שיש קשר, הקשר הוא דרך מי נוח שנספרים בפסוק, אבל הקשר כנראה הוא יותר עמוק, כנראה הוא קשור לנחמות של הפסוק הזה. אבל על הנחמות האלה, אומר רב צדוק, יש לי קושייה. הקושייה שלו היא לא מצד הטקסט, אלא מה יועיל נחמה זו. מה התועלת, מה הערך של הנחמות של שתי ההפטרות הללו, כשאנחנו רואים בעין, א', שעם כל הגדולה שעם ישראל התפתח בה בגלות, הדורות עכשיו הולכים ומתמעטים, ושתיים, הגלות מתארכת, ואין לה סיום. אלה הקושיות שרב צדוק מקשה, ששוב אני מדגיש, הפעם הן לא קושיות טקסטואליות, הן בכלל קושיות... קושיות מהותיות על מהות העניין. נמשיך עכשיו ונתבונן איך הוא קושר לפרשה. אומר רב צדוק, והתנחומים לזה, פרשה זו, מה שהוא אמר, למעלה, איפה הוא אמר את המילים האלה, והתנחומים לזה, פרשה זו, כמו שנאמר, כי מי נוח זאת לי. אשר נשבעתי, מעבור מי נוח עוד על הארץ. זה הבסיס של התנחומים האלה. זה היסוד של התנחומים. איך? דהית בזוהר, כיוון דאמר לי, דישתזיב הוא בנוי, כיוון שאמר הקדוש ברוך הוא לנוח, שינצל הוא בניו, לא באה רחמין על אלמה, לא ביקש נוח רחמים על העולם, והתעבידו ונעבדו. ובגין כך יקרא מי המבול על שמי. לכן יקראו מי המבול מי נוח, על שמו של נוח, כמה דעת אמרת, כי מי נוח. זה ביקורת על נוח. ומכל מקום נשבע השם יתברך מעבור מי נוח עוד על הארץ. ועל דרך מה שנאמר, ויער כי אין איש, קרי אין איש מתפלל לנוח, וישתומם כי אין מפגיע, מפגיע תפילה, ותושה לו זרוע של הקדוש ברוך הוא וגומר. ומפגיע, פירש רבנו הקדוש, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהוא המתחטא לפני המקום, ואומר אלינו, אינני זז מכאן עד שתרחם על בניך. וכשאין מפגיע ומתפלל כזה, אז אין ברירה, אז השם יתברך בעצמו מרחם על ישראל. וכן היה בדור המבול, אחר שלא התפלל נוח על הדור,
אחר כך, מתוך זה נשבע השם יתברך, לא הוסיף עוד לקלל את האדמה בעבור האדם כלב יצר, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. שרב צדוק מפרש את זה, זה לא רק אפיון של הטיב, טיבו של המין האנושי, אלא האמירה, לא מצאתי במין האנושי, אז זה לא מצאתי, מצאתי אפילו בצדיקים, לא מצאתי מישהו שהוא מתאבד על הדור. ואף שזה עצמו היה הטעם שהביא המבול, דקטיב, אז זו אותה סיבה שבגלל הבאת את המבול, אז למה לא תוסיף לקלל? בכל יצר משבות ליבו רק רע כל היום. לימד השם יתברך בזה עצמו, זכות על האדם, לקח את הדבר שגרם את החטא, והפך אותו ללימוד זכות, והוא, שהיצר הרע הוא משנינר לצאת במאמו, כמו שדרשו בירושלמי ובמדרש בראשית רבה, והוא לימוד זכות, כי אין לימוד זכות מפסוק ואשר הראותי שבגמרא. וכן בוודאי עריכת הישועה כדי שיתעוררו ישראל עצמם ויהיה זכור אחישנה. ואם חס ישלם לא יתעוררו מעצמם, אז השם יתברך ילמד זכות על ישראל. ויאמר שהכל ממנו, כי אין מה שנאמר והראותי, וכמו שנאמר ועשיתי אשר בחוקי תלכו. עד כאן חלק ראשון. אני קורא ברצף גם את החלק השני ואז נחזור להסביר. והנה בזוהר הקדוש, אמר בטעם שלא התפלל נוח, למה באמת לא נתפלל על דורו? משה לא תלה בזכותי, אלא בזכות אבהן קדמי, בזכות האבות שלפניו. אבל נוח לא היה לו במן דייטלי, בזכות כמשה. לא היה לו במי לתלות, לא היה לפניו. וזהו שנאמר כי מי נוח, שלא התפלל על העולם ונקראו על שמו מי נוח. ואתה שלא התפלל מפני שלא היה לו זכות אבות. בכל מקום נתעורר השם ידברך מעצמו, כן נשבעתי מעבור מנוח. ועל זה אמר כי הערים ימושו והגבעות תמותנה, וכידוע נדרש על הערים אלו האבות והגבעות אלו אמות. ואפילו אם אלה יום מותו ולא יתפללו, חסדים מאיתך לא ימוש. מה עשה כאן הכהן? בסדר? אנחנו חוזרים עכשיו וקוראים מההתחלה. קודם כל לב החידוש שלו, לב החידוש שלו, המבול נקרא מי נוח. העובדה שהמבול נקרא מי נוח זה לא דבר חיובי, זה דבר בעייתי, זה דבר מסובך, זה דבר שמלמד על בעייתיות של, על בעייתיות של נוח. שנייה. שמלמד על בעייתיות של נוח, ורואה את זה באופן שלילי, מה הנקודה השלילית? שנוח לא התפלל על דורו. ברגע שנוח ניצל, הוא כשלעצמו לא התפלל על, לא התפלל על כל הדור שלו, והדגם של התפילה הזאת נאמר, נאמר ממשה. שימו לב שבחלק הראשון הוא לא מנמק למה, הוא רק עובר להתבונן, אם נוח לא מתפלל, אם האדם לא עושה את תפקידו, הקדוש ברוך הוא עושה אותו מעצמו. זה החלק הראשון. בחלק השני הוא כן מנסה להסביר למה נוח לא התפלל, ומה צריך כדי להתפלל? זכות אבות. זה החלוקה בין שני החלקים. עכשיו נחזור ונחזור ונקרא אותה בפנים. פתח רב צדוק אם כן בהפטרה. בהפטרה מצא את ההגדרה, מצא שתי נחמות. רניע עקרה לא ילדה, וענייה סוערה לא נוחמה. הנה אנוכי, הנה אנוכי. עניה סוערה לא עניה אנוכי, מרביץ בפוך אבנייך ויסתיך בספירי. ושמתי כדחות שמשותייך. בסדר? שתי הנחמות הללו, שקשורות איכשהו כנראה למי נוח ולמנוחה ולנחמה, אמר רב צדוק, אני לא מבין אותן, כי שתיהן שמבטיחות דווקא את כוחה של העקרה, ודווקא את, את, ה, את הענייה, יהודי הנביא בנחמת הענייה סוערה, לא רק שהן לא מתממשות, הכל רק נהיה יותר גרוע. עכשיו הוא מתחיל לפרק את זה, אני קורא שהוא בפנים. והתנחומים לזה, זאת אומרת, באור התנחומים האלו, באור מהות התנחומים שנמצאים בשתי ההפטרות הללו, פרשה זו, כמו שנאמר, כי מי נוח זאת לי, עכשיו שימו לב למוקד שהוא מעביר, אשר נשבעתי מעבור מי נוח עוד על הארץ. עכשיו שרב צדוק מצטט את הפסוק השלם, לא רק את השם של נוח, הוא גם שם את המוקד איפה נמצאת התשובה. התשובה נמצאת, אומר רב צדוק, במילים אשר נשבעתי מעבור מי נוח.
עוד על הארץ. השבועה האלוקית הזאת, והמקום שלה, היא הנקודה היסודית, אומר הצדוק, שם נמצאת התשובה. מדוע? דעית בזוהר הקדוש, דעית בזוהר הקדוש, כיוון דאמר לי, הקדוש ברוך הוא לנוח, דהשתזיב הוא בנוי, שינצל הוא בניו, מה עשה נוח? לא קיבל מזה דרייב להציל את כל העולם, כמו שאברהם אבינו עומד ומבקש על סדום. לא בא רח מן על אלמה, וכתוצאה מזה התאבידו. ולכן בגין כך יקרין מי המבול על שמי, שזה דבר שלילי. כמה דעת אמרת? כי מי נוח לי עוד. התואר מי נוח הוא לא תואר חיוב, ולקחת את המים הזדונים האלה של המבול, ולקרוא עליהם מנוח, יש בזה ביקורת סמויה. ביקורת סמויה על נוח, שלא הציל את דורו, שלא ניצל את ההזדמנות שבואו תענו לאמא, שלא ניצל את ההזדמנות שהקדוש ברוך הוא הציל אותו, ודרך הפתח הזה יצר הרחבה. קחו בבקשה את הטלפון, תענו לאמא. צור. כמה דעת אמרת? כי מי נוח זאת לי עוד. יש מובלט בזה ביקורת סמויה. ועכשיו נמצא החלק השני, ומכל מקום. נשבע השם יתברך מעבור מי נוח עוד על הארץ. שימו לב עוד פעם חזרה לפסוק. איפה זה? לא, למה אני לא רואה את זה? למה אמר שנראה לי נכון שמה רבחה קלה? למה אני לא רואה את הטקסט? עכשיו אני רואה אותו. אבל הוא לא נפתח לי. אבא, אני אומרת שיצא עכשיו. אה, היא חותרת? כן. אז אני אגיד, בדיוק איפה שאת, שימו לב, בשורה הראשונה, אל תזיז את הטקסט. התנחומים לזה, פרשה זו, הם נמצאים בפרשה שלנו, כמו שנתבאר, כי מי נוח זאת להיות אשר נשבעתי מעבור מי נוח על הארץ. החלק הראשון, כי מי נוח זאת לי, אומר רב צדוק, הוא תומן בחובו את הביקורת על נוח, כמו שהוא מביא אותו מהזוהר בשורה השנייה, שאמר לו שהוא ינצל הוא בניו, לא ביקש חכמי העולם ונעבדו, ולכן יקראו מי נוח על שמו, כדמעט אמרת, כי מי נוח זאת להיות. החלק הראשון של הפסוק הוא מטמין בחובו את הביקורת הסמויה. החלק השני הוא מטמין את הפתרון. מה? כי מי נוח זאת לי, פסיק, אשר נשבעתי מעבור מי נוח עוד על הארץ. מי נוח האלה שקרי, שנוח לא מנע את ביאתם, הגעתם על בני האדם, הם עוררו דבר חדש, מה? מכל מקום נשבע השם יתברך מעבור מי נוח עוד על הארץ. והוא על דרך מה שנאמר, ויער השם כי אין איש, וישתומם כי אין מפגיע, מפגיע מלשון מתפלל, זה ויפגע במקום, אל תפגע בי, ותושל עוזרו, קרי כשאין איש, כשהאדם לא מממש את אפשרות התיקון שלו, כשהאדם לא מממש את היכולת שלו להשפיע על המציאות, אז השם יתברך עושה את זה. הוא מפגיע פירש רבנו הקדוש, זה ימי השילוח, שהוא המתחטא לפני המקום, זה לא סתם להתפלל, אלא מתחטא לפני המקום ואומר, אינני זז מכאן עד שתרחם על בניך, היה נו, מתאבד על בניך, כמו אברהם על סדום. זה ההבדל הנוסף בין נוח לבין אברהם. זאת אומרת, מפגיע, למה קוראים לזה מפגיע? למה תפילה נקראת פגיע? הוא כאילו פוגע במישהו מתפלל בו. פוגע במובן של אינני זז מכאן עד שתרחם על בניך. זאת הייתה התביעה מנוח. שהיא אחרי זה תופיע באברהם. התביעה מנוח הייתה לא סתם להתפלל, אלא הקדוש ברוך הוא הציל אותך, כלומר הוא הראה שיש נקודת הצלה, הוא הראה שיש פתח, שהמבול לא חייב להופיע, ונוח היה צריך להפגיע, לא סתם להתפלל, לא בערך מן אל עלמה, הקדוש היה צריך להפגיע, להפגיע זה להתפלל באופן קיצוני, ואומר אינני זז מכאן, עד שתרחם על בניך, כמו שעושה חוני המאגל, שהוא מסרטט את העיגול, ואומר, אני רוצה גשמים, אני לא זז פה עד שיהיה גשמים, כמו שאברהם אבינו נעמד ומתפלל על סדום,
וכשאין מפגיע, קרי ויר כי אין איש, הביטוי כאן, ויר כי אין איש, בא לומר איפה הוא, הנה, ויר כי אין איש, הביטוי הזה בא לומר שאין אדם, אין איש, אין אדם, שמממש את הבחירה ואת יכולת התפילה שלו, ואת יכולת ההשפעה שלו. כשאדם לא מממש את יכולת ההשפעה שלו, אז הקדוש ברוך הוא פועל מצידו. כשאין מפגיע ומתפלל כזה, אין דמות כזאת, אין אדם כזה. כן? כזה. כמו אברהם, כמו חוני. כשאין מפגיע ומתפלל כזה, אז השם יתברך עצמו, שימו לב איך הוא עשה את השיפט, מרחם על ישראל. הוא התחיל מדיבור בכלל על דור המבול, אבל הוא קודם כל אומר, מרחם על ישראל. והנה עכשיו הוא מביא את זה על המבול, וכן היה בדור המבול. אחר שלא התפלל, ולאחר שלא התפלל נוח על הדור, אחר כך נשבע השם, לא הוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם, כי יצר לב האדם, רע מנעוריו. על הלשון של ההפטרה שאומרת, כי מנוח, אשר נשבעתי מעבור מנוח עוד על הארץ, השבועה הזאת, אומר רב צדוק, השבועה הזאת היא נמצאת כבר בפרשת נוח אחרי המבול. וירח השם את ריח הניחוח, ויומר לא הוסיף עוד לקלל את האדם. ויומר שכתוב בפרשה, הוא לא אמירה סתמית, הוא שבועה. זאת אומרת, הוא מענה, קרי שבועה בהקשר הזה, מענה כשאין איש. השבועה האלוקית מופיעה במקום שהאדם לא מממש את הפוטנציאל שלו. וכשאין מפגיע ומתפלל כזה, אז השם יתברך בעצמו מרחם על ישראל, וכן היה בדור המבול, אחר שלא התפלל נוח על הדור, אחר כך נשבע השם יתברך. מה שכתוב, וירח השם את ריח הניחוח, ויומר לא הוסיף עוד לקלל, זה לא סתם ויומר, זה נשבע השם יתברך. שבועה של הקדוש ברוך הוא זה קביעת מציאות. לא הוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם. למה? כי יצר לב האדם רע מנעוריו, אומר רב צדוק, אחרי זה עצמו הטעם שהביא המבול, דקטיב וכל יצר מחשבו ליבו, אז מה חידשת בזה שאתה אומר, בעבור כי יצר לב האדם רע מנעוריו? זה בדיוק אותו ביטוי השתמשת בו, כשאמרת צריך להביא למבול. לא אומר רב צדוק, לימד השם יתברך, וזה עצמו זכות על האדם. זה הביטוי המחודש שלו כאן. לימד השם יתברך בזה עצמו, באותו דיבור שבו הוא הגדיר את סיבת המבול, בסדר? הגדרת סיבת המבול היא הופכת להיות, מתהפכת להיות לימוד זכות. כשאין איש שיפגיע, כשאין איש שיתפלל, כשאין מישהו שיעשה את זה בעצמו, כמו שזה אמור להתרחש, וכמו שזה יתרחש לדורות הבאים על ידי אברהם, על ידי משה, ורב צדוק תכף בסוף הפסקה יגיד למה נוח בכל זאת לא עשה את זה, למה הוא לא הגיע למקום הזה, כשאין את הדבר הזה, אז הקדוש ברוך הוא עצמו לוקח את ההגדרה של סיבת המבול, את הרע, את הרע שהוא מוגדר כסיבת המבול, והופך אותו ללימוד זכות. לימד השם יתברך בזה עצמו, רד שורה עם החץ, בזה עצמו זכות על האדם. והוא, שהיצר הרע הוא מי שננער לצאת מימי מות, זה בכלל לא עניין בחירי, זה בכלל לא עניין שבא עם הפיכת האדם לאדם מודע, או כמו שדרשו בירושלמי, ובבראשית רבה, מנעוריו, לא מזמן שהוא מודע לעצמו, מזמן שהוא עומד על דעתו, אלא משננער בימי מות, ולכן כל כך קשה להתמודד איתו. ולכן כשהוא מגיע למקומות כל כך קשים, שאף אדם לא מלמד זכות, אז הקדוש ברוך הוא מלמד זכות, ויש פה לימוד מאוד עצום, מאוד גדול. כשאדם יורד למקומות כל כך נמוכים, כל כך נמוך, שאין מי שאין מפגיע, עכשיו למדנו שמפגיע כאן זה מלמד זכות טוטלי, אז השם שהוא היוצר, שהוא המוליד, הוא מלמד זכות. הוא נשבע שלא יבוא, לימוד זכות כאן, הוא לימוד הזכות כאן הוא כאילו הנחמה. והוא לימוד זכות, שימו לב, הוא אומר, והוא לימוד זכות כאין איזה לימוד בפסוק אשר הרעותי. שהגמרא בברכות דורשת את זה, שהקדוש ברוך הוא כאילו אומר, אני הרעתי.
אני אראה אותי. ושימו לב איך הוא מיישם את זה עכשיו על התקופה שלנו. וכן בוודאי עריכת הישועה, עריכת הישועה בדור האחרון, היא כדי שיתעוררו ישראל בעצמם בתשובה ויהיה זכוח חישנה. כאן הוא מעתיק, עובר מהמבול, תראו, הוא קופץ, אל הדורות שלנו, רב צדוק חי רק לפני 120 שנה. 120 שנה, בעוד, בחיי הרב זצ"ל. הרב היה בן 35 כשהוא נפטר, שרב צדוק נפטר. לכן בוודאי עריכת הישועה, זה שהישועה מתארכת, השעה מתארכת, ועוד לא הגיע הגאולה, זה לא סתם. כמו שהוא יקשה בהתחלה, מה זה, למה זה נמשך, מה שווה כל הנחמה הזאת, אלא זה כדי שיתעוררו ישראל בעצמם בתשובה, ויגאלו לא בגלל שאין ברירה, בגלל שלא זכו בעיתה, אלא יהיה זכו החישנה. אבל גם כאן עובד אותו עיקרון, ואם חס וחלילה לא יתעוררו מעצמם, אז השם יתברך ילמד זכות על ישראל, ויאמר שהכל ממנו, כן, מה שנאמר על הפסוק, ואשר הרעותי, וכמו שנתבהר, ועשיתי את אשר, חסרה פושין, בחוקי תלכות. כשהאדם לא פועל, כשהאדם לא מניע את גלגלי, את גלגלי הגאולה במרכאות, ויאמר שהכל ממנו גם של אשר הרעותי, וכמו שנאמר, ועשיתי אשר בחוקי תלכות. אני אגלגל את המציאות, אני אניע את המציאות, אני אקדם אותה באופן כזה שיביא בסופו של דבר, לאשר בחוקי תלכות. סיכום של החלק הראשון אם כן הוא, שבכל מצבי קיצון, כמו דור המבול, או כמו התמשכות הגלות, מה שנדרש באמת הוא שיהיה מישהו שיפגיע, איך הוא קרא לזה בלשונו, שיהיה מפגיע ומתפלל כזה. והתפקיד של המפגיע והמתפלל, של דמות כמו נוח, כמו אברהם, כמו משה, זה ללמד זכות, ועל ידי זה לפתוח את הפתח לתיקון. ונוח היה אמור לראות את זה, דרך העובדה שהקדוש ברוך הוא הודיע לו שינצלו בנם. זה לא היה צ'ופר בשבילו, זה היה פתח שמזמין לתפילה. מה שהוא אמר למעלה, כיוון שאמר לו דישתזה והוא יבנוי, זה פתח שמזמין לא רק לתפילה, אלא לפגיעה. ל, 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 לעמידה מול השם. והחידוש השני הוא שכשהאדם לא עושה את זה, כשהאדם לא עושה את זה, אז הקדוש ברוך הוא עושה את הדבר הזה. אז הקדוש ברוך הוא עושה את זה באופן קבוע לאורך ההיסטוריה. הוא כאילו פותח את הפתח, הוא מצפה שנוח, משה, אברהם, גדולי הדור יעשו את הדבר הזה, יתפללו על הדור, תפילה על הדור, יפגיעו על הדור, ילמדו זכות, בסדר? להפגיע בפני השם, למעשה זה ללמד זכות. וכשהאדם לא מלמד זכות, אז השם מלמד זכות. וככה רב צדוק נותן פרשנות מדהימה לשבועה שלא הוסיף עוד. שבועת לא הוסיף משמעותה לקיחת אחריות של השם, כביכול. לקיחת אחריות אלוקית, כשאין מפגיע או מתפלל כזה. ובכל זאת, אומר רב צדוק, צריך לתת טעם למה נוח לא התפלל, הרי נוח הוא לא היה סתם איזה אפס, איש צדיק תמים היה בדורותיו. והרי היה, אומר רב צדוק, גם הזוהר לא שקט, תעלה עם האצבע עוד שלוש שורות, והנה בזוהר הקדוש. עוד, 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 אופ, יפה. והנה בזוהר הקדוש. צריך רב צדוק הולך את הצעד הבא הזה, כי הוא אומר, לא הגיוני, שנוח סתם התרשל, בטוח הייתה לו איזה סיבה, בטוח יש איזה היגיון מאחורי הדבר הזה, מאחורי העובדה שנוח לא התפלל. ולכן הוא מוסיף את הטקט הבא הזה, והוא מביא אותו מהזוהר, הוא אומר, תראה, הזוהר עצמו שם את האצבע על הדבר הזה, והנה בזוהר הקדוש אמר בטעם שלא התפלל נוח על דורו, כי תפילה, אומר רב צדוק, היא לא תפילה סתם שאתה בא מכוח עצמך. נקודותיים, משה לא תלה בזכות, כשמשה התפלל על עם ישראל והתאבד על עם ישראל, אמר אם אין מכן נינה בספרך שכתבת,
כן? משה לא תלה בזכות, אלא בזכות אבהן קדמי, בזכות האבות. היה לו במי לתלות, אבל נוח לא היה לי באמן דעית בזכות, כמו משה. הסיבה לאי התפילה של נוח, לא התרשלות אומר הזוהר, זה בגלל ש, שצריך להבין את מהות התפילה. מהות התפילה בשורשה, אתה לא יכול להתפלל על הבנים אם אתה לא מחובר לאבות. אתה לא יכול ללמד זכות על הבנים אם אתה לא מחובר לשורש שלהם, אם אין לך את השורש שלהם. תראו, רב צדוק דרך הזוהר הזה ודרך ההסברה של אי התפילה של נוח, הוא מחדש הגדרה במהות התפילה על אנשים, במהות הלימוד זכות הזאת שהוא דיבר עליה מקודם. ואומר, משה לא תלה בזכות, משה שהיה ענק הענקים, הנשמה שהורידה את התורה לעולם, גם הוא כשהוא התפלל הוא לא תלה את זה בזכותו, אלא בזכות אבות קדמי, אבל נוח לא היה לו במאן דאית לבזכותה. היינו צריכים לשאול פה, למה לא היה לו, באדם הראשון, רואים מכאן שכאילו אדם הראשון לא היה שורש אפשר לתלות בו בגלל החטא, עליו שהוא היה גדול ממשה וגדול ממי האבות, גדול מכולם. אבל נוח לא היה לו במאן דאית לבזכותה, כמשה. וזהו שנאמר כי מי נוח זה עוד על הארץ. ש... והטעם שלא התפלל על העולם ונקראו על שמו מי נוח. והטעם שלא התפלל, הנה הוא נותן ממש את ההגדרה הזאת. מפני שלא היה לו זכות אבות. מפני שלא היה לו זכות אבות. זה הגדרה חדשה בתפילה. התפילה על, על, על אסונות, על קשיים, על אנשים, על חולים, על הכל, היא תמיד מבוססת על, על רצף הדורות. היא תמיד מבוססת על זכות אבות. אם אתה רוצה ללמד, תראו לכן הוא משתמש פה בביטוי זכות אבות, שאתה רוצה ללמד זכות על הבנים, בסדר? צריך את האבות שלהם. ולכן לא התפלל נוח, והטעם שלא התפלל, מפני שלא היה לא זכות אבות. כאן הוא מדגיש דווקא אותו. משה בא מכוח זכות אבות שלו, ומתפלל על הבנים. נוח כאילו לא היה לו במי לתלות. 10 דורות מאדם עד נוח הכיסו לפניו, הוא אומר. הם הביאו דור המבול. לא היה לו זכות אבות להתעלות בה, לא התפלל. ומכל מקום נתעורר השם יתברך מעצמו. זה מה שכתוב בכתוב, כן נשבעתי מעצמו כאילו בן אדם. ועל זה אמר, כי ההרים ימושו והגמעות תמותנה, גם אם ההרים ימושו, גם אם לא יהיו, לא יהיו הרים, גם אם לא יהיו הורים, והגבעות תמותנה, וגם אם לא יהיו אמהות, חסדים איתך, וחסדים איתך לא ימוש. אז הקדוש ברוך הוא כאילו, אז נגיע, חסדים איתך לא ימוש, זאת אומרת, נגיע לשורש העמוק ביותר של הכל, השורש העמוק ביותר, השם יתברך. מה שהוסיף רב צדוק בפסקה הזאת, זה הסברה כפולה, זה הסברה מהי תפילה אמיתית, תפילה מבוססת על זכות אבות, ומה עומד יותר עמוק מזכות אבות, החיבור לקדוש ברוך הוא. לכן במקום שאין זכות אבות, אז מה נשאר? נשאר, כמו שהוא אומר כאן בסוף, מכל מקום נתעורר, השם יתברך מעצמו. כתוב פה במובלע, שכשאין זכות אבות, כשאין חיבור לאבות, כשאין במה להתאפס כביכול בשורש של ההרים, של הגבעות, יש תמיד את השורש של השורש. שורש של השורש, זה החזרה לקדוש ברוך הוא. כאן רב צדוק מייחס את זה כאילו לקדוש ברוך הוא בעצמו, אבל זה לימוד גם לנו על זה שאין תפילה, שזה הביקורת, אולי הביקורת הסמויה על נוח, שגם אם לא היה זכות אבות, אבל יש את השם יתברך. ואם אתה לא עושה את זה, הראיה שהשם יתברך עושה את זה בעצמו, ונשבע בעצמו, ואומר בעצמו את מה שנוח, היה אמור להפגיע בו. כאילו הדרישה מהצדיק, הדרישה מהאדם המתפלל, זה להפגיע ברמה כזאת, שלא להניח את, את הזכות, אפילו עד הרמה שגם אם אין הורים, גם אם אין גבעות, גם אם אין אמהות, גם אם אין זכות אבות, יש ברית אבות. יש את הזיקה הנצחית לקדוש ברוך הוא. והראיה שכשאדם לא עושה את זה, הקדוש ברוך הוא עושה את הדבר הזה. ואם כן, הפשר אומר, הצדוק של החיבור,
של ההפטרה לפרשה, סיכומה, החיבור שלה, שנותנת לנו ההפטרה לפרשה, היא אחד, הגדרת המרבול כמי נוח, והכיוון לכוון אותנו לחפש מה הבעייתי באי תפילתו של נוח, והחידוש השני והגדול הוא שנוח, ואחריו כל אדם נדרש במצבי קיצון של מצוקה של אסון, להפגיע, להתפלל, וכשהאדם לא עושה את זה, אז הקדוש ברוך הוא עושה את זה בעצמו, רובד ראשון, רובד שני, שגם כשאין זכות אבות, אין זכות אבות להתעלות בה, צריך להתעלות בקדוש ברוך הוא עצמו. כן, אפשר שאלה. כן, אינו. יכול להיות שלא הבנתי את השאלה, את השאלות בהתחלה, אבל אני מבין את התשובה, מה יועיל ליהודי הנביא בנחמת עניה סורה, הרי אנו רואים שכבר עבר זמן ועדיין לא נושם, זה הבנתי, עריכות הישועה כדי שיתעוררו ישראל, אבל השאלה הראשונה, צדיקים העמידה לי בחורבנה יותר מצדיקים שהעמידו לי בבניינה, הדורות הולכים ומתמעטים, מה אתה עונה לזה רב צדו, כאילו אוקיי אז אני את הזכות אבות, אבל לא ענית לי, הרי עדיין אתה גורם לי שהדורות התמעטו, ולכן אני אתעלה יותר בזכות אבות? זה מה שאתה אומר רב צדה? אתה אומר, הסתירה בין, אתה כאילו מה שאתה שואל, הסתירה בין זה שהקדוש ברוך הוא, מה שהוא אומר בסוף, שיהיה עריכות הגלות, הנה מה שעומד בשורה השלישית פה, בוודאי עריכות הישועה, כדי שיתעוררו בעצמם, בתשובה ויהיה זכו אחי שנה, אתה אומר, זה אנטיטזה להתמעטות הדורות. התמעטות הדורות היא בדיוק מלמדת, שלא יהיה זכו. כן, אלא אם כן, אתה תולה את הפסקה האחרונה בזכות אבות. זאת אומרת, בגלל שהדורות מתמעטים, אני עוד יותר ארגיש קטן, כמו שהוא הסביר עוד פעם, במיקום התפילה, איך אתה מתפלל, השלושת הגישות שם, נראה לי בלך לך אולי, אני לא זוכר איפה, והוא גם קורא לזה שם פגיעה, אבל בעצם אני תולה את זה באחור, כי כבר התמעטתי, אז עוד יותר אני תלה את זה באחור, אלא אם כן, זה ההסבר. החלק הזה קיבל תשובה. כן, הוא ענה, הוא נכון, הוא ענה הרבה, טוב, בלשון שלו לפחות, הוא ענה יותר על עריכות הזמן, הוא אומר זה כדי לתת צ'אנס, אבל מיני הווה באה הקושייה, אבל הדורות רק הולכים ומתמעטים. אז איך יהיה זכו? איך תהיה נחמה מתוך הדבר הזה? כן, לשאלה הזאת אני לא רואה תשובה בטקסט, בגלוי. אלא אם כן הוא חיבר את שניהם ביחד. אני לא רואה תשובה לזה בגלוי במה שכתוב כאן. לעריכות הישועה הוא כן מתייחס בגלוי. לשני, לשאלה הראשונה, להתמעטות הדורות, הוא רק אומר שאם חס ושלום לא יתעוררו מעצמם, אז השם יתברך ילמד זכות על ישראל ויאמר שהכל ממנו. ועשיתי אשר בחוקיי תלך. אם יש תשובה לנקודה הזאת, אז זה יכול להיות שהיא תמונה במשפט הזה. זאת אומרת, אל תתבלבל מהתמעטות הדורות, מהירידה, כי בסוף בסוף גם אם חס ושלום לא יתעוררו מעצמם, כמו שאנחנו רואים שהדורות הולכים ומתמעטים, אז השם יתברך ילמד זכות על ישראל.
אבל תשובה ישירה, כמו על עריכות הישועה, הוא לא נתן פה. אני לא רואה שהוא נותן פה. אני לא רואה שהוא נתן פה. אולי רב, זו באמת נחמה אמיתית. בדיוק כמו נוח, אפילו כשמתמעטים הדורות, מכל מקום יתעורר השם יתברך מעצמו. אפילו, אולי זו אולי נחמה אמיתית, אפשר לומר את זה? רק בזה הוא סותר את עצמו, כאילו, אם נגיד ככה. זאת אומרת, כאילו מה שלמדנו מהפסקה הזאת, זה שיש שבועה אלוקית שכשהאדם לא מפגיע, הקדוש ברוך הוא יסגור את הפינה. וזו תשובה כוללת באמת להתמעטו, לזה שצדיקים העמידה לי בחורבנה, ואנחנו מצד שני רואים שהמציאות רק, הדורות רק הולכים ומתמעטים, והחילון, והזיבת התורה, כל ה-200 שנים האחרונות. הוא אומר, אל תדאג, גם במצב כזה הקדוש ברוך הוא יעמוד לנו. נכון, זה תובנה שעולה מתוך כאן, שהקדוש ברוך הוא, כאילו הוא לא נשבר רק שלא יהיה מבול. כי תראו, מה שכתוב בפסקה כאן, השם יתברך לא נשבר רק שלא יהיה מבול. השם יתברך נשבע שלא יהיה מצב שבו זכותו של האדם תימחק עד, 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 כאילו, עד מחיקה גמורה של האדם. תמיד הקדוש ברוך הוא בסוף יעמוד ויסגור את הפינה. זה מה שכתוב פה למעשה. המבול הוא אב טיפוס. אב טיפוס להתמודדות עם חטאי האדם, עם, ה, עם, ה, עם, ה, עם החוסר היכולת של האדם לא לחטוא, פעם אחת יצר לב האדם רע מנעוריו, ושתיים, עם, עם זה שאין מי שילמד זכות, שיעשה את העבודה הזאת. אז הקדוש ברוך הוא נשבע, השבועה הזאת של הקדוש ברוך הוא שהופיע במבול, היא אחד החידושים הגדולים, וזה כאילו מלווה אותנו עד הגאולה. שאפילו שהדורות מתמעטים, שבועת השם, בסדר? כמו במבול, מה שנקרא לא הוסיף, היא כאילו אבן יסוד באנושות ובבחירת האדם, בחיי האדם. הן בנפילה שלו, והן בתפילה. נעצור פה. בסדר? תודה רבה רב, שנזכה לראות אותך פנים ולא אחור. פנים ולא במכשיר הזה. היי. טוב, בעזרת השם. תזכו וימצאו. תודה רבה רב. תודה רבה רב. תודה רבה רב. אלו נשמעת, הרב בטביע. שהיום נגמר פקידת שנתו.